נראה, אתה אוהב אבטיח? וואו. כן? ים ים. כל יד יש לך אבטיח. תראה מה אתה עושה. יו. יו. מה? יו נפל לך אבטיח. כך. Eli. Eli. Wow. Winner. ותראו פיתה מתחת. מחכה שמשהו ייפול. תגיד ביי ביי. ביי ביי. היי, איפה אוזן? איפה ראש? איפה יד? איפה אף? כן, איפה עין? עין, איפה עין? לא, אתה טוב, צריך לאכול עכשיו? אוקיי, בסדר. סליחה שאני מפריע לך. יופי, וזרקת לפיתה, את היתר? יופי. יופי אליי, כל הכבוד. תזרוק לו עוד קצת? יופי. עכשיו פיתה מבסוטה עד השמיים. תודה, תודה אליי. מה? כן? בב. ביי ביי. ביי ביי. תגיד ביי ביי. אוקיי, אני נקה אותך קצת.